אז איזה כיף שאנחנו כאן, עם ולמרות כל מה שמתרחש מסביב, ואני מה זה שמחה שככה בבוקר דיברנו בינינו והחלטנו שזה מתקיים, כי אני חושבת שבעולם משתנה מאוד חשוב שנתאים את עצמנו, ואני חושבת שהיקום גם מתאים את עצמו אלינו, אז אני מאחלת לנו שיהיה לנו שקט ורגוע בשעה הקרובה. אנחנו בתוכנית השנייה של הפודקאסט אחת על אחת, מפגשים עם נשים מעוררות השראה, נשים שהן מובילות ומשפיעות בתחומן, שיש להן סיפור מעניין, שינוי מעניין, איזה דרך לספר לנו שהכל אפשרי. והפעם אני שמחה וגאה לארח את סיגל חיים לוי, הקסם שבך, שאת היום ככה תספרי לנו קצת והרבה מי את. אני אזרום איתך, אני מתוך הדברים שלך ככה אפתח ונגיע לעולמות, לכל המקומות שאת תרצי לספר לנו עליהם, וכיף שאת כאן. אז למי אוקיי. שלא מכירה אותנו, אני רינת חנוכייב, דוקטור רינת חנוכייב, מאמנת מנטלית, מלווה אנשים לחזור לחייך מבפנים במודל שיצרתי, וכותבת, מרצה, מנטורית לנשים בתהליכי שינוי, מאפשרת מה שנקרא להנגיש את החלום עם חיוך, ובאמת מהמקום שהכל אפשרי, כמו שסיגל אוהבת להגיד. אז סיגל יקרה, בואי ספרי לנו מי את, וכיף לי מאוד שאת פה. בואי נתחיל. איזה כיף, תודה, תודה רינת, תודה על המרחב, תודה על האפשרות, והדברים קרו כל כך מהר, ואני בעד דברים שקורים כל כך מהר, ותודה למי שמצטרפת אלינו. בהמשך אולי גם תוכלו לשאול שאלות. אז אני כאן, אני סיגל חיים לוי, מי שמכיר, לא מכיר. אני מנחת קבוצות התפתחות, מנטורית ומלווה קבוצות לנשים. אני בעלת קליניקה ממגנטת. ואני בעד איך באמת להאיר את הקסם שבכל אישה ואישה, ובכל אחת יש קסם, גם אם היא תגיד שלא. בשנים האחרונות אני עברתי דרך מאוד משמעותית, ממקום של אישה שעובדת כשכירה בחברת הייטק יותר מ-30 שנה, עברתי להיות עצמאית עם המון אחריות ועם ידע רב וניסיון חיים, אבל עם תחושה שיש בי באמת עוד המון, משהו גדול שרוצה לצאת החוצה, ולפתוח מרחבים וללוות אנשים באמת להתחבר לעוצמה שלהם. אז אני כאן איתכם היום, מי שמכיר ולא מכיר, אני אמא לשלושה בנים, ואיך אומרים? הבנים פורחים והקן מתרוקן. וזה בדיוק, אני חושבת שזאת אחת הנקודות, הקן המתרוקן, המשפחה המתרחבת, שאני מצאתי את עצמי במקום של להתחיל לילד, להתחיל לילד תכנים חדשים, להתחיל לילד מרחבים חדשים. אני חושבת שגם בשש, שבע שנים האחרונות, עם הקורונה, המלחמות, כל מה שקורה לנו, שפתאום יש איזו התראה וכל העולם שלנו משתנה ומסתנכרן עם משהו שבכלל לא תלוי בנו, אז ממש אני בוחרת בכל בוקר ליצור את המרחב שלי. היום למשל לא יכולתי לצעוד לים כמו שאני צועדת בכל בוקר, אז אמרתי, זו הזדמנות נהדרת לקחת את הכלבה ולעשות איזשהו טיול במרחב מסביב, כדי שגם אני אהיה במרחק נגיעה מהממ"ד, במקום שאני יכולה ככה להתכנס מהר אם צריך, וגם לחוות את הטבע. אני מאוד מאמינה, ומחקרים גם מאוד מחזקים את זה, שהתדר שבו אנחנו מחזיקות את האנרגיה שלנו, הוא מה שמייצר לנו את היום, הוא מה שמייצר לנו את המפגש שלנו עם עצמנו, הוא מה שבעצם מייצר לנו את המפגשים עם האנשים שסביבנו, ומאוד משנה מה קורה מסביב. אני לא חיה באיזושהי בועה ואומרת לא קורה כלום. אני מאז הסבב האחרון, המאה ימים האחרונים של המלחמה עם איראן הנוכחית, הקליניקה שלי שאני קוראת לה קליניקת בוטיק, בפיזיות שלה אין אנשים. כל המפגשים, כל העיסוקים שאני מנהלת, הם בעיקר במרחב הזה, הרצאות שאני נותנת,
אה, מפגשים אחד על אחד, תהליכים שאני מעבירה, הם במרחב הזה, מה ששנים קודם ממש פחדתי מהמרחב הזה. את שיתפת אותי ככה שבעצם יום אחד בבוקר החברה שבה את עובדת, היא נסגרה, ואת מוצאת את עצמך בין גל האנשים שקמים בבוקר למחרת ושלום, נעים מאוד, עולם חדש, בלי עבודה. בואי ככה תספרי לנו את המקום הזה שפוגש אותך ואיך את בוחרת להתנהל בו. כך, אני עבדתי יותר מ-30 שנה גם בחברות הייטק ובהנהלת חשבונות, ואני אחת שאמרתי שבחיים לא יפטרו אותי, אני אעשה את הכל כדי שאני אעשה את העבודה שלי על הצד הטוב ביותר. קיבלתי עובדת מצטיינת, קראו לי מקייבר, הייתי עושה את הכל. ויום אחד החלטתי, תוך כדי הקורסים של התודעה, זה היה קורס תטא הילינג, באתי להם בקורס, התקשרתי למנהלת שלי, אמרתי לה אני עוזבת, ובאתי להם בקורס, אמרתי להם עזבתי את העבודה, זה היה בשבילי חידוש. ומשם מצאתי עבודה שאפשרה לי לשלב את התודעה עם הנהלת חשבונות, ואחרי שנה ושלושה חודשים החברה פשוט מכרו את החברה ושלחו את כל העובדים הביתה, ומצאתי את עצמי כמפוטרת. אמרתי רגע רגע רגע, אני מפוטרת? אני בחיים לא יפטרו אותי, אני לא מבינה מה קורה פה. ואיך אומרים, היקום מזמן לנו דברים, ואז הבנתי שמפה אני ממשיכה הלאה לכיוון התודעה, ואני ממש רוצה להגיד לכם שדלת נסגרת, המון המון דלתות נפתחות, והשפה שלנו יוצרת המציאות שלנו, וכשראיתי שבאמת מצד אחד נכנסתי לתוך הדבר הזה, רגע אני בפיטורים, עכשיו אני חותמת בלשכה, עכשיו אני זה, אבל מה כן אני יכולה? התחלתי לשאול את עצמי כל מיני שאלות, ומשם באה הישועה שבאמת פתחתי עסק, אני היום מלווה מטפלים בהמון המון מקומות, ו... ואני רואה באמת כמה קסם יש בכל אחד ואחד, שזה פשוט מדהים. אז בעצם מה שאת עושה היום, את נותנת איזשהו מקום לאנשים שנמצאים, אני לא אגיד באותו סיפור חיים, אבל באיזושהי סיטואציה שהיא פחות ברורה, אנשים שהם בעצם מאמנים, מטפלים, ואת מלווה אותם. בואי תספרי קצת מה התהליך הזה. נאמר ואני שומעת עלייך, נמצאת באיזושהי מצוקה, מין חשש כלכלי, את דיברת על זה, גם המקום הזה של בין הפרפקציוניזם, ואני יודעת שאני טובה במה שאני עושה, שאלות האלה, איך זה קרה שפיטרו אותי, והמקום הזה של הקליניקה עדיין בחיתוליה, היא לא מכניסה מספיק, המשכורת העיקרית שלי פתאום נעלמת, איך אני מחזיקה את המאזניים האלה, יש לי ידע, אבל אני לא מספיק משופשפת להוציא אותו החוצה. בואי תספרי באמת מה קורה שם בסיפור הזה, כי אלה בעצם הכלים שאת מאפשרת ומלמדת את האנשים שמגיעים אלייך לקליניקה. אז ברגע שפיטרו אותי ואמרתי רגע, אבל למדתי כל כך הרבה, אבל אני לא עושה עם זה כלום, ולעבור משכירה לעצמאית זה לא דבר שהוא כל כך פשוט, יש פה תהליך, גם עשיתי תהליכים עם עצמי, אם זה בטטה הילינג, ב-NLP ועוד טכניקות, שבעצם הובילו אותי לתוך הילדות שלי, ששם היה לנו לא פשוט בבית, אבא שלי עבד מאוד מאוד קשה בשטח, בזה, והוא היה עצמאי, וכל השנים גדלתי על, היו לי חיים, באמת אני כבר לא יודעת איך לתאר את זה, הייתי גם ילדה מופנמת, שקטה, וגם סגורה, וגם אמרו לי לא, לא עצמאית, אל תהיי עצמאית, כי כשהייתי קטנה היו באים אלינו ממס הכנסה אפילו לביתה, לעיקולים, לדברים, ובאמת עברתי כל כך הרבה דברים בחיים, שכשבאתי לפתוח עסק עצמאי, זה עשה לי איזושהי הקפאה, איזשהו בלקאוט, ואמר לי רגע, ינו, את בטוחה שאת רוצה להיות בעלת עסק? זה לא פשוט וזה לא קל. ואני מודה באמת לכל מי שפגשתי בדרך, שעזר לי באמת לעבור את המחסומים האלו ולהתקדם הלאה, והיום אני רוצה להעביר את זה לכל אחת שיש לה את המחסומים האלה, או מחסומים אחרים, שתבין שאפשר באמת לעבור את כל המחסומים האלה, להתקדם הלאה לעבר כל כך הרבה דברים שבאמת לא חשבנו.
כי בסך הכל זה יושב על פחדים, מחשבות, אמונות ועוד ועוד דברים שאנחנו רוצים להבין על מה זה יושב, וכשאנחנו מבינים ואנחנו מודעים לדבר הזה, הרבה יותר קל לנו גם לשחרר אותם. ואחרי ששחררתי את הדברים האלה, התוצאות לא יכלו לבוא, וזה פשוט מדהים. את מדברת בעצם, סיפרת על המקום הזה שכשאני, א', המקום שמעבודה של 30 שנה אני מעיזה, פעם הראשונה שאני מעיזה, אני בוחרת לעזוב את המוכר ואת הבטוח וללכת לאיזשהו מקום שיכול לאפשר לי את הגם וגם, לממש את החלום ולהחזיק איזושהי הכנסה בטוחה שיכולה, אני יכולה גם למלא את הקליניקה, אני יכולה גם לנהל גם וגם וגם להרוויח. ואת אומרת, אני שואלת את עצמי המון המון שאלות. כשאנחנו מדברות על התודעה, אנחנו בעצם מדברות על השינוי של השיח הפנימי. המקום של, במקום לשאול את השאלות, אנחנו מכירות את השאלות האלה, שהן בעצם שני סוגי שאלות שמקבצות אותנו, השאלות של המקום שלי בתוך הסיפור הזה, למה זה קורה דווקא לי? אותי מפטרים בחיים, לא חשבתי שיקרה לי דבר כזה, ובעצם את השאלות שמתרכזות בעולם. סיטואציות שהן לא בהכרח תלויות בי, אין לי כל כך השפעה עליהן, ואנחנו בעצם שואלות את אותם סוגי שאלות, ומה שאת בעצם מלמדת תודעתית זה לשאול את השאלות המעצימות. השאלות שמתרכזות בי, זה אומר, איך אמר, דלת אחת נסגרת, אבל פתאום נפתחות כל כך הרבה אפשרויות, אז בעצם המקום הזה של לקחת את כל הידע שיש לי ולהפוך אותו למשהו נגיש, וממש לטפל באנשים במקומות שאני עשיתי עבודה עם עצמי וראיתי שזה עובד, ובעצם המקום הזה של לדעת לזהות את ההזדמנויות, אני חושבת שלפעמים גם לנסות, וגם אם זה לא כל כך עובד, זה לא נורא. האפשרויות שזה מזמן לנו לבדוק את הפוטנציאל של הדברים האלה. והשאלות המעצימות שאני יכולה לשאול על הסביבה שלי, זה איך מה שקורה מסביב, נאמר מה שקורה לנו עכשיו, באיזשהו אופן יכול לשרת אותי. זאת אומרת, כשאני בוחרת לשנות את השיח הפנימי עם עצמי, ולהשתמש בתודעה ובכלים שיש לי לנהל משהו בצורה חיובית, בעצם מה שאת אומרת, אם הבנתי אותך נכון, אז הכל אפשרי. בדיוק כך, בדיוק כך, יפה. ואני מאמינה שיש עוד אנשים פה שגם יודעים והם גם יכולים להגיד כמה השיח הפנימי שלנו עושה את השינוי. היום, המון המון השנים הלכתי כאי אפשר, ולא מסוגלת ולא יכולה, ובאמת כל הדברים האלה פשוט גדלו וגדלו וגדלו, וכשהתחלתי לשנות במקום אי אפשר, איך אפשר, פתאום באו אופציות, התחלתי לשאול מה עוד אפשרי ואיך יכול להיות טוב יותר, אז פתאום מצאתי עוד אפשרויות, ותמיד יש עוד אפשרויות, פשוט שאנחנו בקטע של מסתכלים על הבעיה שלנו, אנחנו לא רואים את איך נקרא לזה? את מה שבעצם אנחנו, את ההזדמנויות שנקראות לנו בדרך, וההזדמנויות מגיעות. כל הדבר הזה של באמת רגע, להיכנס רגע פנימה, להקשיב לעצמי, להבין שכל מה שקרה, קרה בשבילי, קרה עבורי ולא קרה לי. ומפה איך אני יכולה באמת עכשיו לצמוח ולראות ולעשות משהו שלא עשיתי עד היום, זה פתאום הצמיח לי כל כך קהילה ממש ענקית. גם יום אחד אחרי קורס שעשיתי להיות מגנט לשפע וניסים, וישבתי לי לתומי ככה בשקט, ופתאום שמעתי איזה קול, אולי תדברי עם ההוא, תצרי קהילה, תקראי לחברות, ומשום מה אחרי יומיים אני רואה פשוט רושה רכזת קהילת נשים, וכשראיתי את ההודעה אמרתי, רגע וואו, זה כזה הייתי, בדיוק. מאיפה זה בא? אבל זה בא, ואם זה בא למרחב אז אני הולכת על זה, והלכתי על זה, התחלתי לקחת דף, לרשום קורות חיים, להעביר, קראו לי לרעיון, והלכתי לרעיון כאילו העבודה שלי, אמרתי זה שלי. כשהגעתי למקום, לעמותה, זה בעמותה, ואחרי חודש וחצי הם התקשרו שאני זכיתי בתפקיד, הייתי כל כך מאושרת ואמרתי וואו,
וואו, פשוט איך אנחנו באמת מזהים את הדברים מתוך השקט שלנו, מתוך הרגע של מה אני רוצה, ואז אני מסתכלת בחוץ, והבחוץ מביא לי את זה פנימה. והיום יש לי גם קהילת נשים ברמלה, דרך עמותה, ואנחנו עושים פעילויות של פעם בשלושה שבועות, וזה מרתק וזה כיף, הן באות, הן מגיעות, האווירה, אני אומרת, אל תישארו לבד, תמצאו את המרחב, תמצאו את האופציה, תמצאו את המילים, תמצאו כל מה שרק יכול לעזור לכם לצאת מהמקום שאתם נמצאים בו כרגע, ואם זה בכלל מישהו שיכול לעזור, מנטור, מטפל, או כל דבר, תמצאו למי אתם מתחברים מבחינת האנרגיה, מבחינת המילים, מבחינת כל דבר, פשוט גם עם המצב עכשיו, אני שולחת המון המון אור ואהבה לכל החיילים ולכל מי שבמרחב ולכל דבר, אבל זה לא מובן מאליו כל הדבר הזה, שאם אנחנו בפנים בתדר חיובי ותדר טוב, זה הדברים מבחוץ משקפים לנו בדיוק את אותו דבר, זה מראה. לגמרי, לגמרי, לגמרי. אני גם אומרת שהמון פעמים, איך את אומרת, אנחנו שואלים למה זה קורה לנו, במקום לקחת את הסיפור ולראות מה אני יכולה לעשות איתו, כשלומדים על אמונה, ואני לא מדברת רק על המקום שלנו מול בורא עולם, אלא על המקום של האמונה בעצמי, באמונה ביקום, שבאמת מה שקורה לי ומה שבא לפתחי, זה משהו שאני יכולה לעבוד איתו. אז בעצם אנחנו מבינות שהסיפור, כמו שאת אמרת, הוא לא מה שקרה לי. הוא האיך אפשר, זאת אומרת, קרה לי משהו שבורא עולם, היקום, נתן לי כלים שאני יכולה להתמודד איתם באופן כזה או אחר, ובעצם עכשיו מתחילה הדרך, עכשיו מתחיל האיך, עכשיו אני יכולה לראות מה, ואני אומרת, תכף אני אתן איזשהו כלי שיצרתי, שבעצם אומר, האיך ומה אני הולכת לעשות עם זה, זה מה המתנה שאני יכולה לקבל מאירוע כזה. עכשיו, המון פעמים, גם בהרצאות שאני עושה וגם בסדנאות, אני מדברת על כלי שנקרא שלושת הסנסורים. יש לנו את האירוע. מה קרה? יש לפעמים עובדות שאנחנו לא יכולות להתכחש אליהן. קורה, כמו עכשיו, מצב ביטחוני, אתמול בסביבות 10 בלילה, התחילו התראות, נשלחו אלינו טילים. זה משהו שקורה. הוא קורה במרחב הפיזי. יכול להיות גם דבר כמו שדיברת עליו, פיטורים, יכול להיות זוגיות, או שאני לא מצליחה לייצר זוגיות, או הזוגיות שבה אני נמצאת היא לא בריאה לי, היא לא טובה לי. אני פגשתי את עצמי במקומות שבהם התחלתי את תהליך השינוי שלי בחוויה של אימא, אחת הנוראיות שנולדה עלי אדמות. הייתי בטוחה שאני האימא הכי גרועה שנולדה, ולא הצלחתי להחזיק את המקום של אשת חינוך מצליחה עם קבלות. ואימא גרועה, איך יכול להיות שאני יודעת לומר לך מה לעשות ואיך לעשות, ונותנת להורים כלים איך לשנות את השיח ואת ההוויה בתוך הבית שלהם, ואני מרגישה בחוויה שלי אסון מהלך עלי אדמות. זאת אומרת, המקום הזה של איך אני מחזיקה איזושהי חוויה שלי, לעומת מה שקורה. וכשאנחנו מסכימות להסתכל מעבר לעובדה, מה אני יכולה לקבל מהאירוע הזה, אני גם יכולה להגיע לשלב השלישי, הסנסור השלישי זה איך אני יכולה לפעול אחרת. אם אני אתקל בסיטואציה דומה, אם את תבואי ותשתפי אותי במשהו ואני אוכל להיות לך לאוזן קשבת ואולי לאפשר איזה כלי שעבד לי ולתת לך. זאת אומרת, השינוי של השיח הפנימי הוא בעצם איזשהו משחק עם העולם החיצוני, העולם הפיזי, אבל המון המון השינוי התודעתי של איך אני מסתכלת על עצמי בתוך סיטואציה, מה קשת הרגשות שאני חווה, איך אני הולכת לאיבוד בתוך אותה קשת הרגשות, אבל אני לא מתרסקת, אני מרשה לעצמי להרגיש. המקום הזה יכול לילד את מה שאת מדברת עליו, איך אני מטפסת.
יש לך איזשהו כלי בתהליכים שלך, משהו שאני קוראת לזה ניחסת לעצמך מתוך מה שלמדת או יצרת, שאת משתמשת עם האנשים שמגיעים אלייך, שאת יכולה לתת לנו איזה טיפ למי שאיתנו כאן ולמי שתשמע ותראה את ההקלטה אחר כך? כן, בטח, בטח, יש כמה כלים, אבל אני אתן כרגע רק כלי אחד, אבל לפני זה רגע חשוב להגיד שכן, יש כל כך הרבה אתגרים שאנחנו בעצם עוברים בדרך, וכן, ועברתי, ואז פגש אותי אם זה הפרפקציוניזם, ואם זה שמתי לב של ריצוי, ואם זה הלקאה עצמית, שהייתי אומרת, אוף, איזה באסה, אוף, לא עשיתי, אוף, לא. וכל פעם היה לי איזה משהו שעיכב אותי בדרך, והיום אני אומרת, תודה לאל שיש לי את הכלים האלה, ואני גם אשמח להעביר אותם לאנשים, כי ההלקאה עצמית והפרפקציוניזם הם לא משהו שיקדמו אותנו. אז אני אישית מציעה באמת לכל אחת ואחת, שאם היא שומעת את זה, והיא באמת מלכה את עצמה, אז קצת לשים לב, קודם כל להיות במודעות לדבר הזה, שרגע ראיתי מה עשיתי, ראיתי מה קרה, כי משהו קרה וזה בסדר. אז קודם כל להגיד לעצמה שאני בסדר, אני לא צריכה להוכיח שום דבר לאף אחד, ואני כאן, והכל בסדר איתי, להיות נוכחת. כשאנחנו נוכחים ברגע הזה, אז אנחנו באמת מגיעים לשלב הזה של אני נוכחת כרגע, ומה שהיה, היה, אני רק לומדת מהעבר, אני נמצאת בהווה ואני מתכננת את העתיד. וזה, איך עושים את זה? הדבר שאפשר לעשות את זה זה בעצם להתחיל לדבר לעצמנו בשיחה אחרת, להיות בחמלה, להבין שבשביל להתקדם, זה להתקדם בצעדים קטנים, לשנות הרגלים קטנים, ולהתחיל כל פעם עוד ועוד משהו, והפרפקציוניזם פשוט נעלם. אבל אם אנחנו נחכה שאנחנו נהיה מושלמים, אין מושלמת, אנחנו מתחילים, כשאנחנו מתחילים, דברים קורים בדרך, אנשים מתאימים מגיעים אלינו, זה אחד הדברים המדהימים שקרו לי עם רינת, ו... ובאמת אני מודה בכלל גם לכל המשפחה, כחלק מהדבר הזה זה איזון, להיות באיזון עם כל מה שקורה, להיות באיזון עם המשפחה, עם הבית, עם העבודה, עם קריירה, עם כל מה שצריך, ולדעת לעשות את ההפסקה ולהקשיב לעצמנו, לא להיות במרוץ, עכשיו אני רצה לפה, עכשיו אני לשם, עכשיו אני לשם. אז הכלי הראשון שאני כן מציעה לכם זה להיות נוכחת ולשאול שאלות בכל פעם שאתם נתקלות, מה עוד אפשרי ואיך יכול להיות טוב יותר. הכלי השני, שזה כלי באמת חזק, שאני רוצה גם לתת לכם אותו, זה אם יש אמונה שאתם אומרים לעצמכם, אני לא אצליח, אני לא מספיק, או אולי אני אפילו לא, אין לי אנשים בקליניקה, או לא באים אליי, או כל מיני דברים שהם שליליים, תעצרו שנייה, תבינו רגע על איזה אמונה זה יושב. זה יושב על משהו שעברנו בעבר. ואז תיקחו את זה רגע להווה, ותגידו, למה כן שיבואו אליי? למה כן שיאהבו אותי? גם אם אני מחפשת עבודה, תרשמו אפילו 30 דברים, למה כן ולמה כדאי לאנשים לעבוד איתי או לבוא אליי, או לקחת אותי לעבודה, וכשאתם רגע עוצרים את הלמה לא, והופכים ללמה כן, דברים מדהימים קורים במרחב. מדהים. מה שאת אומרת, אני בעצם, בתוך התהליך שיצרתי, שאני קוראת לו הזמנה לחיוך, יש לנו 4 הזמנות. ההזמנה הראשונה היא קבלה עצמית, שבתוכה יש את כל הדברים שדיברת עליהם הרגע. המקום של להיות באהבה לעצמנו, לסלוח לעצמנו, להיות בחמלה עצמית, להחליף את המלכה בקוף במלכה. והמון פעמים כשאני, גם בזום שכביכול פחות את יכולה לראות, כשאנחנו מדברים על להחליף את המלכה במלכה, אני מבקשת מנשים לעצום את העיניים, וקודם כל, ממש את כל היציבה, להזדקף. המקום הזה של להרים את עצמך רגע למעלה, הצוואר, להתהלך בגאווה בעולם בעצם, כמו שאנחנו מלמדות דוגמנית, ללכת על מסלול, את המלכה, והדבר האחרון שאנחנו בעצם עושות בדמיון, אנחנו לוקחות את הכתר הזוהר שמונח לפנינו, ובעצם מניחות אותו על הראש שלנו. וסדנאות פרונטליות, אנחנו עושות 2 תהליכים. אני עושה איתם תהליך בעקבות קלפים שיצרתי,
שבעצם איך אנחנו מורידות את המסכה, ואנחנו גם יוצרות מסכות, יש מסכות נהדרות מעיסת נייר, מקרטון ממוחזר, שבעצם אפשר לצייר עליהן. אנחנו, בעקבות הסיפור האישי של כל אחת, הקלף שהיא בוחרת, מייצרות את הפרצוף האחר, ולפני זה אנחנו, כשהן חובשות את המסכות, אנחנו אומרות לעצמנו כל מיני דברים שבחיים לא היינו מעזות להגיד אם מישהו היה מקשיב. אבל את מקשיבה, אנחנו באמת מחזקות את מה שדיברת על המקום להיות נוכחת. והדבר השני, באמת שלקראת הסיום של התהליכים שאנחנו עושות, יש להן או כתר אמיתי, שכל אחת לוקחת איתה הביתה, או איזה אזכור של כתר. זה יכול להיות מחזיק מפתחות, זה יכול להיות, אני לפעמים קונה, כשאני מטיילת בשיטוטים שלי בחול, יש ממש כתרים מזכוכית, מקרמיקה בכל מיני צבעים לנרות, ואני נותנת לכל אחת את הכתר שלה, פשוט להתחיל להסתכל על עצמנו כמלכות. ואחד הדברים המדהימים, כמו שאת אומרת, כשאני מתחילה להגיד כן, ובמה אני כן, שכבר קרה לי כמה פעמים, כשאני צועדת בדרך שלי, שמצאתי על המדרכה קלף מקלפי מלחמה של מלכה, יש לי במטבח קלף כזה, יש לי קלף ג'וקר שאיתו אני יכולה לבקש ולעשות, להיות מה שאני רוצה. יש לי בטלפון קלף מלחמה קטן שמצאתי של מלך. זאת אומרת, לכל מלכה יש את המלך שלה. ומה בעצם אני אומרת? אני לא אומרת שכל אחת מאיתנו, אולי כן, מחכה לה הנסיך או המלך על הסוס הלבן. אני אומרת, זה שאת חיה איתו, זה שבחרת אותו, תסתכלי עליו, אם את מלכה, הוא המלך שלך. ואם אנחנו מדברות בשיח, כמו שאני מדברת על עצמי, או לעצמי, בחמלה, בקבלה עצמית, בלהיות מושלמת כמו שאני, אז גם מי שאיתי בעצם מקבל את אותן אדוות. ואני, כדי להרים לעצמי בהצלחות שצברתי בחיים, אני קודם כל מרימה לא. כי כדי שאני אוכל ללכת בשביל המוצלח שלי, חשוב שיש שם פרטנר שיאפשר את הדבר הזה. גם יקבל אותנו, גם ישכתב איתנו את הסיפור מחדש, כי המון פעמים בזוגיות, זה לא משנה אם זה בחורה או גבר, כשאחד מתפתח, המון פעמים השני או תקוע, או בחוויה שלו יורד. ואם אנחנו מקפידות להרים לצד השני, וזה לא משנה אם זה הצד השני הזוגי, קולגות בעבודה, ההורים המתבגרים שלנו, מי שיש, האחים שלנו, אני היום עושה תהליך מאוד מורכב עם עצמי מול אחותי, שפתאום קלטתי כל מיני דברים שמשהו חיבל בתהליך הזה, או עם הילדים הפרטיים שלנו, הצד השני ממש ממש מרגיש את הדבר הזה. ואת דיברת על זה, ששאלתי אותך איך בא השינוי בחיים שלך ובחיי הסובבים שלך, את ממש דיברת על המקום הזה, של מה קורה לך מול הילדים, או אז בואי תשתפי אותנו איך זה באמת השינוי שלך קורה במקומות שבהם את נמצאת. אז דיברת על זה מלכה, ומלכה כזה העלה לי שתי מילים, יש מלכה בכף ויש מלכה בקוף. ושימו לב באמת כל אחת אם היא מלכה עם קוף או מלכה בכף, כי ממלכה בקוף אפשר לעבור למלכה בכף, זה נשמע אותה מילה, אבל זה מלכה ומלכה. וזה גם משהו באחד התהליכים שהעברתי מישהי, אני עובדת עם שיטת תטא הילינג, ושם אנחנו נכנסים לגל תטא, נכנסים לתת מודע, ומשם אנחנו משנים אמונות תוך כדי התהליך, וכשאנחנו חוזרים לפה זה סוג של עדכון גרסה, ואנחנו חוזרים לגרסה חדשה, ופתאום המציאות מתחילה להשתנות, כי שם דרך התת מודע אנחנו משנים אמונות. ותוך כדי הדבר הזה אני כל הזמן חשבתי שבעלי לא אוהב אותי, בעלי לא אוהב אותי, בעלי לא אוהב אותי, הילדים, יש לי בנים, אין לי בנות, וכל פעם אמרו לי, יש לך רק בנים? כן, יש לי בנים, הם יביאו לי כבר את הקלות. ובאיזשהו שלב באמת הבנתי שזה בתוכי, זה לא משהו שזה
קיים בחוץ, אלא זה משהו שהוא בעצם בתוכי, שאני הרגשתי את זה שלא אוהבים אותי. ו, וכשהייתי אומרת לבעלי, תגיד לי שאתה אוהב אותי וזה, אמר לי, בחתונה אמרתי לך, זה לא מספיק, אבל ככה זה הגברים. אז, אז הם לא אוהבים להגיד לנו הרבה, אני אוהב אותך, אוהב אותך, ולאחרונה באמת, בתקופה שעם כל ההתפתחות והכל, אני ממש מודה לו בכל יום, מודה, מודה, מודה מכל הלב על מישהו ומשהו וכל התמיכה, ואני רואה את זה, כי יש לי גם את הבן שלי שבהתחלה לא היה אומר תודה, והיום הוא אה, קיבל אות המצטיין בכוכב אורט ובמשרד החינוך, ו, וזה פשוט, אני רואה את התוצאות בסביבה. זה כבר לא אני, זה כבר הסביבה. וזה מה שמדהים פה, שהם באים לבד והם אומרים תודה, ותודה מכל הלב, ואני מעריך, אז המילים שלהם, וההתנהגות שלהם, והתוצאות שהם מביאים מהשטח, זה שווה את הכל, את הכל. זאת אומרת, זה כבר לא אני, זאת אומרת, זה גם את, זה בעיקר את, כי אני חושבת שאם לא את וההוויה שאת מביאה, זה לא היה, זה לא היה מתממש, זה לא היה מתאפשר. המרחב שאת מציעה הוא מקום שאת כבר באיזשהו שקט בו. וזה לא משהו שהגענו לנחלה ואנחנו אומרות, אוקיי, אפשר לנוח. תמיד כשאנחנו מניחות את זרי הדפנה ונחות, פתאום טרח אתגרים כאלה ואחרים. אני סיפרתי הרבה פעמים בהרצאות שלי, אני מספרת על המקום של לפרוס כנפיים ולפרוש. אני ניסיתי 4-5 שנים, אחת אחרי השנייה, לפרוש ממשרד החינוך. הגעתי לגיל שרציתי, ואני מנהלת קליניקה כבר מ-2008, זאת אומרת, התחלתי להבין ולראות שיש לי מקום בטוח, קליניקה פועלת, קליניקה מכניסה, אני קוראת לה קליניקת בוטיק, אבל היא מהדהדת למרחבים, מה שאני קוראת להם. וכשאני כבר בוחרת לעשות את הדבר הזה, אחרי שפעמיים אמרו לי לא במשרד החינוך, וכמו שאת אומרת, אני מודיעה שאני הולכת, עכשיו, גם ההודעה כשאני הולכת, קדמו לה 10 שנים שבהם תפרתי לעצמי את החליפה. זאת אומרת, הודעתי שכבר אני לא מוכנה להיות מחנכת. הייתי כבר איש טיפול, אז רוב מה שעשיתי היה כאיש טיפול בתוך המערכת, אבל עדיין כשאת במערכת, המערכת מכתיבה את הכללים ופחות אני. ואנחנו מכירות את זה כנשים עושות שינוי, אני לא אגיד עשו שינוי, כי אנחנו כל הזמן עושות ומתפתחות, שמגיע שלב שהחליפה שאת לובשת, היא מתחילה להתפקע. זה כבר לא, זה לא משנה אם אני אקצר את היום, לא משנה אם אני אחליט שאני לומדת עוד משהו, לא משנה, ובאמת אני למדתי תוך כדי, גם את התואר השני, גם לימודי דוקטורט שהתארכו 7 שנים, מגיע שלב ש no more, זה לא. ואז כמו שאת אומרת, אני מגיעה ואני מודיעה. ואני מגיעה ואני מודיעה, ואיך אמרנו? ליקום חוקים משלו, ופתאום כל הדברים מסביב אומרים לך, את עכשיו פנויה? אוקיי. אז הבן שלי קרע את הרצועה בברך, ואני 10 חודשים צמודה. חמותי חלתה ולימים נפטרה, ואני פתאום נמצאת שם כדי להיות עבור האיש שלי, עבור הבית. זאת אומרת, גם כשאנחנו בוחרות, פתאום הכוכבים מסתדרים טיפה אחרת. זה יכול זה יכול לבאס, זה יכול להוריד, אבל ככל שאנחנו מסכימות להיות במקומות האלה, גם אלה שפחות עובדים לנו, פתאום אני מתקן. ואת דיברת על לעשות לעצמי רשימה של כמה שיותר כן, או ממש לדמות לעצמי בוויז'ן איך זה יהיה כשאני כבר שם. אני ממש שם. ואני תמיד אומרת, אני אומרת כן להמון המון הזדמנויות. מה ששלי, שלי, והוא יקרה, גם אם אני אשנה את הדברים כדי. ויש דברים שהם לא שלי, הם מכל מיני סיבות לא יקרו. וזה בסדר.
וזה חלק ממה שאת מדברת עליו, לדעתי, להיות בנוכחות, אם הבנתי אותך נכון. זה להיות גם במקומות שאני למעלה, גם במקומות שאני רואה ואני מצליחה, גם במקומות שאני רואה את הסביבה מצליחה, וגם ובעיקר במקומות שאני רואה שזה פחות. את יכולה אולי לשתף אותנו מאיזה סיפור בקליניקה, או סיפור, אם את רוצה, מהחיים שלך, שיכולת לראות גם איך לפעמים ברגע שאנחנו שם זה פחות עובד, אבל אני רואה את התוצאות קצת אחרי? כן. אני לא כל כך שומעת אותך. יש כזה משהו שדווקא לאחרונה עברתי איזשהו תהליך שהרגשתי מבחוץ משהו, אני מתחילה דברים ואני לא מסיימת, מתחילה ולא מסיימת. אמרתי, רגע, מה קורה פה? מתחילה לקרוא ספר ולא מסיימת אותו, מתחילה קורס ולא מסיימת אותו. ואחרי איזשהו תהליך שעברתי בתטא הילינג, מסתבר שחזרתי לגיל 7 חודשים בבטן, וכשחזרתי לגיל 7 חודשים, הסביבה לא הייתה מוכנה לקבל אותי ואני לא הייתי מוכנה לצאת, אבל יצאתי. ותוך כדי התהליך באמת הבנתי שיש פה כל מיני תהליכים שאפשר לעשות, גם של ריפוי עוברי, גם אם זה מהבטן וגם זה ב-DNA אחורה, לחזור אחורה בשנים, 7 שנים אחורה ויותר, כדי לתקן דברים שאנחנו בעצם ספגנו מהעבר, ולתקן אותם היום, שלא לתקן, אנחנו לא מקולקלים, אבל באמת לשנות את מה שהיה שם, בצורה שזה יוביל אותנו באמת לעבר העתיד, ולתת לנו את האומץ להמשיך הלאה. כי הדברים לא באים לעצור אותנו, הדברים שבאים בעצם, הם באים לתת לנו מעלות חדשות, שאולי אפילו יש לנו אותם, אנחנו לא יודעים להשתמש בהם, אולי משאבים שאנחנו באמת, יש לנו אותם, אבל לא השתמשנו בהם מזמן, ופה זה באמת, ברגע שגיליתי את המשאבים ואת המעלות החדשות, שרגע, אז אני כן מוכנה, ואני כן עוברת שלב עכשיו, ואני כן יותר בענווה, ואני כן יותר שלווה, ואז דברים פתאום נפתחו עוד דברים בדרך. ועוד משבר שהוא מאוד מאוד, אם כבר דיברת רגע על ויז'ן ועל משברים, אבא שלי היה מאושפז בבית חולים כל כך הרבה זמן לפני צנתור ברגל, ובאמת לאורך כל הדרך ליווינו אותו, באמת כל המשפחה, ואחד הדברים זה היה אמונה, האמונה שהכל יסתדר בסופו של דבר, ועברנו דרך לא פשוטה, ו... אבל איך אומרים, כשאני מחברת את הנקודות אחורה, וזה בכלל בכל סיפור בחיים, נחבר את הנקודות אחורה, נראה איך הדברים יסתדרו, כמו לבנה, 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 וזה פשוט מדהים. והיום הבא בבית, אחרי, והכל, תודה להם, ברוך השם, הדברים הסתדרו אחד לאחד, ממש ככה. אז קחו סיפור של החיים שלכם ותבדקו אותו אחורה עם כל הנקודות ותראו מה תגלו שם. לפעמים אנחנו לא עוצרים לעשות את זה ולגלות באמת איך הגענו למה שהגענו ומה עברנו, אלא אם כן מישהו שואל אותנו. ואני שואלת אתכם, יש משהו שעברתם ואתם רוצים רגע לחזור אחורה, לחבר את כל הנקודות ולראות מה אתם מגלים היום בחיים שלכם? זה מדהים מה שאת אומרת. ממש. מה שאת מדברת עליו הוא בעצם דומה לתהליך שאריאל אברבוך, שהוא איש התפתחות אישית, אחד האנשים המדהימים שאני פגשתי בחיים שלי. הוא גם עורך דין, הוא גם רוקח, הוא גם אנליסט. הוא היום מלמד אנשים איך ליצור הכנסה פסיבית מנכסים כאלה ואחרים שאנשים יוצרים. ואחד הדברים שהוא מדבר עליו, הוא מדבר על דבר שנקרא אפקט הפרפר, שזה בדיוק אריאל אברבוך, אני תכף אכתוב את זה כאן. הוא בדיוק מדבר על מה שאת אמרת עכשיו, שהוא קורא לזה אפקט הפרפר, שבדומה לזה שפרפר שמשיק את כנפיו בקצה אחד של העולם, גורם לזעזוע בקצה השני של העולם, התרגיל שהוא בעצם מדבר עליו זה מה שאת אומרת, זה לקחת איזשהו אירוע שהוא קורא לו אירוע מכונן, ובעצם לפרק אותו כמו תסריט אחורה. ואז אנחנו מגיעות לנקודה שמשהו שם השתבש, גדל, השתנה,
ואנחנו יכולות באמת אחר כך להריץ את הסרט קדימה, ולראות איך כל האירועים שעברנו, זה בדיוק מה שאת מתארת, זה ממש לבנה על לבנה על לבנה, ואם לא היינו חוקרות את זה, לא יכולנו לדעת שמה שקרה לי הוא זה שהביא אותי לאיפה שאני היום. עכשיו, זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות כמו שאת מדברת על מחלה של מישהו קרוב אלינו, זה יכול להיות על פיטורים, זה יכול להיות על גירושים, על לא עלינו מחלה שלנו, על איזשהו שינוי כזה, תאונת דרכים, מלחמות, כל מה שקורה אצלנו כאן בסביבה שלנו, מהשביעי לאוקטובר בעצם איזשהו אירוע שמזעזע את כל מה שאנחנו מכירות עד היום, ואנחנו לא כל כך יודעות איך לקום אחר כך. זאת אומרת, לפעמים נדמה לנו שאין לנו את הכלים כדי. ובעצם מה שאת אומרת, בתהליכים שאת מעבירה, את מאפשרת לחזור אחורה לאיזשהו מצב שאת תיארת אצלך כגיל 7 חודשים, ומשם אני נולדת הקפיצה, זאת אומרת, ברגע שאני לומדת את התהליך או מפרקת אותו. ואני לוקחת את זה רגע ומקבילה גם למה שאנחנו עוברים בתהליך של התפתחות אישית. את תיארת קודם את זה שהסביבה לא הייתה מוכנה לקבל משהו מסוים, גם בהתפתחות אישית. ברוב המקרים הסביבה שלנו מאוד קשה לה לקבל את מה שקורה לנו. כי רגילים לראות את סיגל כאימא, כאשת איש, רגילים לראות את רינת כזו שתמיד דואגת לכולם, את זו שתמיד תהיה שם כשמישהו זקוק. ופתאום כשאנחנו משנות איזושהי פאזה ושמות את הזרקור עלינו, אנשים שנמצאים באזור החשוך, זה קצת מטריל אותם, זה קצת מטריד אותם, ויש המון המון התנגדויות, שכמו שאנחנו לומדות לפרק את האמונות שלנו, את האמונות המקבילות שלנו, אנחנו בעצם עושות גם איזושהי עבודה עם ההתנגדויות של קולות הרקע, רעשי הרקע. ואני כשאני עושה את העבודה עם עצמי, אני היום יש לי את הכלים לנקות, אני גם פוגשת את מי שרעשי הרקע שלו, הם לא מהתהליך שלי, זה איפה זה פוגש אותו, ואני פוגשת גם את אלה שאני קוראת להם, לא אני קוראת להם, קוראים להם כך בפסיכולוגיה החברתית, זוללי האנרגיה, את אלה שממש מחבלים אפילו בלי ידיעתם במה שקורה לי, בזה שמנסים כל הזמן להחזיר את הפוקוס אליהם. יש משהו בטטה הילינג שנותן לנו איך לעבוד עם אותם אנשים, גם עם איך לנטרל את קולות הרקע לתהליך שלי, וגם עם אלה שכל הזמן שואבים את האנרגיה שלי. בתטא הילינג יש כל כך הרבה כלים, כן, יש שם גם את הרסיסי נשמה וגם שחרור מתלות, שזה פשוט, חלק מהעבודה בתטא הילינג זה עבודה אנרגטית, וכשאנחנו רוצים באמת, הרבה פעמים גם אנחנו תלויים, אם זה תלויים במה שאימא אמרה לנו, במה שאבא, במה שעבר מישהו שפגשנו במהלך הדרך, הרי כל הדברים בעצם עד גיל 7 אנחנו צוברים כל כך הרבה אמונות ודברים מהחברה, מהחינוך, מהסביבה. ואז ברגע שאנחנו מגיעים לגיל, מעל גיל 7 או 9, כבר אנחנו נמצאים עם כל הדברים האלה, ואני לא ארחיב פה כי זה מי שמכיר NLP ויודע, יש שם כל כך הרבה דברים שאנחנו סופגים לתוך הגילאים, לתוך הדברים האלה. ואנחנו כל הזמן מתערבבים עם אנרגיות, עם אנשים, עם כל כך הרבה סביבה, עם שאומרים לנו לפעמים מה לעשות או איך לעשות או מתי או כמה ולמה, ופה אנחנו רוצים רגע להתנתק. אז יש תרגיל שנקרא שחרור מתלות, והשחרור הזה הוא בעצם מעלה את כל זה רסיסי נשמה בתטא הילינג קוראים לו, מעלה את כל הרסיסים לאור הבורא, מחזיר את מה ששייך לי ומה ששייך לאחרים לאחרים. ופה אני נותנת לכל אחד את הרסיסים שלו, ושם אנחנו באיזשהו, האנרגיות שלי חוזרות.
יש עוד תרגיל שנקרא נשמה שבורה, שפה יש לכל אחד הילה, ואנחנו פשוט, יש קרעים בהילה, ואנחנו עושים לה סוג של תיקון. ואותו בן אדם שהיה באנרגיות שליליות וראה כל מיני דברים שליליים, הוא פשוט רגע מתאפס על עצמו וחוזר לעצמו, ופתאום הוא מתחיל לראות גם הרבה דברים יותר טובים בחיים שלו. קיצר, אנחנו עוברים, יש שם המון המון תהליכים שיכולים באמת לשנות את האנרגיה, שזה ממש בלי חקירה, בלי עבודה שהיא קשה מדי, אלא פשוט להרגיש את האנרגיה ולהיות שם. וזה עושה עבודה מדהימה. שים, יש פה שאלה, או בקשה יותר נכון, אם את יכולה לשתף, כנראה בתהליכים שאת עושה אצלך, על בכוחן של מילים והעלאת התודעה. כך. בואי תדברי אולי קצת על זה, על איך... אז למילים יש כוח, וכל מילה שיוצאת לנו מהפה זה כוח. אם אנחנו אומרים את המילה כאילו, ביטלנו כל כך הרבה דברים, אין מילה כזאת כאילו. כשאנחנו אומרים מה חסר לי, אז אני הולך עם מה שחסר. The energy flows where the energy glows. זאת אומרת, האנרגיה זורמת לאן שתשומת הלב מופנית. ופה אנחנו רוצים באמת לבוא ולראות איפה האנרגיה שלנו, ומה חסר לי או מה יש לי. ואתם יודעים, בואו נעשה תרגיל. מצוין. מזמינה זה אתכם בדיוק לעצור את זה. הבקשה שפה עלתה, התרגיל של השאלות שלה, שהיה מדהימות שלך. קדימה. אז אני מזמינה אתכם לעצום עיניים, ויד אחת לשים את מה חסר לי, ויד השנייה, מה אני יכולה להוסיף. ותגידי לי, איזה יד הרגשת מה? מה חסר לי, או מה אני יכולה להוסיף? מה יותר קל? אם יש מישהי שרוצה, לי אין בעיה לענות, אבל אם יש מישהי שרוצה, אני מוכנה להתחיל. אה, ביד ימין שמתי את מה שחסר לי, ואמרתי שאני מרגישה שחסר לי לאחרונה שקט ושלווה, אבל לא שלי. אני פתאום שמה לב להורים המתבגרים שלי, לאבא שלי שיותר קשה לו כל מיני דברים, וזה שאני פיזית רחוקה ורואה אותם רק פעם כמה כבד זה מרגיש. זה ממש הרגשתי את היד צונחת, ומה אני רוצה להוסיף, זה אפילו היה בהלימה ובחיבור לזה, את המקום הזה של לחזור, היה לי יום קבוע בשבוע שהייתי נוסעת לבלות איתם, ולפעמים גם בגלל שפתאום היו המלחמה, אם זה קורונה, אם זה פתאום נכנסו כל מיני הרצאות ביום הספציפי הזה, אז אמרתי, אני רוצה לדאוג, נכון, אז היום הספציפי הזה אולי תפוס, אבל לראות איך אני כן, המקום הזה של לאפשר, זה לא אם יש אז אני לא יכולה, אלא לראות איך כן. זאת הייתה אוקיי, החוויה שלי. יפה, ועכשיו אם את לוקחת את שתי הידיים ושמה ביד אחת מה חסר ומה אפשר להוסיף, איזה יד יותר קלה? הקלה יותר זה מה חסר, כי בעצם אני נתתי לזה איזשהו ביטוי, ונתתי לו איזושהי אפשרות לעבוד עם זה, ואז אני פחות בחוסר, אני יותר לחשוב איך כן, איך כן זה יכול לבוא לידי ביטוי. אוקיי, כי פה יש באמת עוד, שאנחנו לוקחים רגע, סליחה, את שתי הידיים, ואנחנו רואים רגע מה חסר, והמה חסר הזה זה יענו כאילו כמו אבן כבדה, זה בכל אופן מה שאני מרגישה. תגידו לי אם עוד מישהו ירגיש כמוני, כי מה חסר, אז אני פועל מתוך חוסר, מתוך כבדות, ומה אני יכול להוסיף, אז רגע, מה עוד אפשרי? ואז זה כבר יותר קליל. לי זה מרגיש כמו איזשהו בלון אליום ביד, ואבן ביד שלה מה חסר לי. עוד מישהו ירגיש כמוני? אהבתי את הבלון הליום. כן, אז אם אנחנו גם נעצום את העיניים אפילו ונחזיק בלון אליום ביד אחת וביד השנייה סלע עבה עבה עבה, ותרגישו את הסלע שהוא כל כך גדול וכל כך כאב וכל כך כבד, וביד השנייה את הבלון אליום שאתם מחזיקים אותו בחוט, ומה קורה? עכשיו כשתפתחו עיניים
תסתכלו אם יש יד אחת, היא יותר גבוהה ויותר נמוכה, זה התת מודע שלנו, הוא רואה מה כבד ומה קל. ויחד עם זאת, ברגע שאנחנו מרגישים יותר כלילות, יותר אנרגיה טובה, אנחנו מאפשרים לעצמנו למצוא עוד אפשרויות, למלא את עצמנו בעוד יותר דברים טובים. אז קחו את הכל באמת בכלילות, בשלווה, בכמה שאפשר, למה להוסיף ולא מחסר. וכשאנחנו באמת שוקלים את המילים שלנו, כשאנחנו אומרים משהו כמו דוגמה אבל, אז אני הלכתי לסרט והיה לי כיף, אבל ברגע שאמרתי אבל ביטלתי את היה לי כיף. אז אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים לבוא מתוך הדבר הזה של וואו, מה עוד אפשרי, איזה כיף, מה עוד, לשאול מה יאפשר לי בעצם לעשות את מה שאני רוצה לעשות, מה יאפשר לי להרים את הסדנה הקרובה, את המעגל נשים הקרוב, מה יאפשר לי להביא לקוחות לקליניקה, מה יאפשר לי לשבת עם עצמי רגע ולעשות לעצמי טיפול עכשיו. וכשאנחנו באים עם מילים של מה יאפשר לי ואיך לאפשר לי את הדבר הזה, אז אנחנו באים ורואים, רגע, כל אפשרי. יש המון אפשרויות, רק שלא ראינו אותם קודם. אז ממש לשאול יותר שאלות ולא להסיק מסקנות, ותראו איך דברים קורים במרחב. אני רוצה רגע לשאול אותך, כן, במקום הזה של שאלת שאלות, במרחב הטיפולי ובמרחב האימוני, מה שאת בעצם אומרת זה לשאול מה יאפשר לי, ואז לראות את האפשרויות, וככל שאני אומרת, אני רואה יותר אפשרויות. ולפעמים במרחב האימוני, שהוא טיפה אחר, המקום הזה שמאפשר לשאול שאלות, נכון שזה שני סוגי שאלות אולי אחרים, הם לאו דווקא במקום של לחפש תשובות, אלא מהמקום של לפתוח את התדר, כי התשובות לרוב נמצאות אצלי. מה בעצם אני אומרת? אני אומרת ששאלת השאלות יכולה להיות גם מהמקום של השאלות המצמצמות, למה זה קורה דווקא לי? תמיד, או משפטים כמו תמיד אני טה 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 טה. בחיים לא חשבתי שיפטרו אותי, או כל מיני דברים כאלה. ואז בעצם המקום הוא להנכיח, ממקום של לנקות. אני שואלת שאלות כדי לנקות. ופותחת את האפשרות, בעצם אני חושבת שעכשיו מה שקיבלתי מהתרגיל ממך, שאני בעצם במקום של שאלת השאלות, ללא מטרה לקבל תשובות, אני בעצם יכולה להרים, להוסיף מדרגה כדי שהאדם או אני אחווה את הקפיצה הזאת, ובעצם כן לשאול את מה אפשרי, וכן לאפשר את העבודה הזאת של הדמיון והמקום הזה. כן, אני מבינה בדיוק למה את מתכוונת. מה שאנחנו מדברים בקליניקה זה פשוט להתייחס לרגש. וכשאנחנו מתייחסים לרגש, אנחנו רוצים לשאול שאלות, מתי זה התחיל ומאיפה זה הגיע, Mm. ומה האירוע הראשוני שגרם לאותו רגש. וכשאנחנו באמת מגיעים לאותו סיטואציה ראשונה, זה כמו שאמרת קודם, יש את הסיטואציה הראשונה ומי היה שם איתי ומה היה שם, ואז אנחנו חוזרים אחורה לאותה סיטואציה, ואז מתחילים לראות איזה משאב או משהו שיכול להיות שם, או אמונה או משהו לעשות שינוי, ואז להתקדם קדימה לעבר העתיד חזרה, כדי להחזיר אותנו ואת הרגש שלנו למקום הזה, כי הרבה אנשים יש להם איזשהו פחד, אם זה ממים, אם זה ממעלית, אם זה כל דבר שפוגש אותנו באמת ביומיום וזה מפחיד אותנו. עכשיו זה יכול להיות פחד, זה יכול להיות איזושהי התנהגות, זה יכול להיות כל כך הרבה דברים שאני בתור ילדה קטנה, הייתי ילדה מופנמת, היו קוראים לי מנזר השתקנים. באחד באחד הטכניקות שעברתי, גם בזה טיפלתי, והיום אני אוהבת לדבר הרבה, ואני אוהבת להיות ליד אנשים, ואני אוהבת באמת ככה להשמיע את הקול שלי, מה שלא הייתי מסוגלת במשך שנים, והייתי לבד, ו... ובאמת אחד הדברים שהביאו אותי גם בעצם ללמוד את כל העולם התודעה, זה אחד הדברים, זה שהיה לי הכל, אבל לא הייתי מאושרת.
היה לי בית, היה לי עבודה, היה לי משפחה, בעל, ילדים, הכל, חברות, הכל היה לי. אבל לא הייתי מאושרת, הייתי ריקה מבפנים, וזה מה שבעצם הוביל אותי להגיע למה שהגעתי היום, ואני בסביבה ובמרחב של נשים מקסימות, קוסמות, ממגנטות, מרחב של NLPיסטים, מרחב של תטא הילרים, וזה פשוט, וואו, זה כיף, זה הכיף. כולנו ביחד מאירים את העולם ומרגישים אור גדול, אין פה רגע של שנייה, מה, לבד, לא, טלוויזיה, לא, לא. ברגע שאנחנו מוצאים מה טוב לנו לעשות, זה מה שמאיר אותנו. וואו, אני, איך אומרים? ספיצ'לס. באמת, המרחב הזה הוא כל כך מאפשר, והאנרגיה שאת מביאה איתך היא כל כך נעימה, היא כל כך רגועה, היא כל כך מזמנת. הייתי יכולה עכשיו לשבת עוד שעות ולשמוע וללמוד ממך. אז בואי תספרי לנו, ככה יש לנו עוד רגע, איזה רינת, יש לי שאלה. את יכולה להגיד בבקשה. שוב מה שאמרת על סיגל, שאני אוכל להסריט לסיגל? בבקשה. מה שאמרתי עכשיו, כן. אמרתי לה מלא דברים כל השבוע, אבל אז קודם כל, וואו, אני באמת, פתאום נהיה לי ככה איזה, ואני לא בן אדם שאין לו מה להגיד. פתאום נהייתי ספיצ'לס, אני יכולה להקשיב לך שעות. ואני חושבת שאת יצרת פה איזשהו תדר באנרגיה שמאפשר, מאפשר לנו להחזיק את מה שקורה מסביב, מאפשר לנו להתמודד, גם אם פתאום תהיה התראה, גם אם פתאום משהו עם הילדים טיפה לא יסתדר, הילדים בבית עכשיו, מי שיש לילדים קטנים, כל מיני דברים שכביכול נדמה לנו שהם גדולים מאיתנו, ואת באה ואת עושה כזה שקט, מנקה את כל רעשי הרקע, נותנת לזה, אם זה שיום ברגשות, אם זה שיום בשאלת השאלות, אם זה במקום הזה של לאפשר לנו לעבוד עם זה. זה נכון שכאן אולי אין לנו מספיק זמן לסשנים יותר ארוכים, אפשר לחשוב על זה ביחד, אבל המקום הזה של אם יש מישהו שזה נוגע בו, לדעת, יש למי לפנות. אז בואי תספרי לנו איפה אפשר לפגוש אותך ואיך אפשר להגיע אלייך. קודם כל, תודה רבה, וואו. אני נלהבת ונרגשת, באמת, וואו, המרחבים האלה עושים לי אור, מלא אור, קסם. אז אני נמצאת בפייסבוק, סיגל חיים לוי, בעברית, ואני נמצאת בעברית? באינסטגרם, כן, באינסטגרם סיגל HL, ומי שמכיר אותי, גם בקבוצה של הפייסבוק, יש לנו קבוצה, יש לרינת המהממת קבוצה, שגם שם אפשר לראות את ההקלטה אחר כך, ואפשר גם להגיע אלינו. רינת זה מי שרוצה להצטרף לקהילה, משהו? פייסבוק? אנחנו נשלח אחר כך, כן, מי שירצה אחר כך תשלח לו גם אני קישור. אשלח אלייך את כל הכישורים, ואת תוכלי לפרסם אצלך אנשים שמגיעים דרכך. רינת מהממת ויצירתית, ויש לה כל כך הרבה דברים, זכיתי להכיר אישיות מדהימה ממש, ו... וממש היה לי כיף איתכם, אני מתרגשת. הנה, יפה אומרת ששינית לה את החיים, אז כדאי מאוד להגיע אלייך. יפה מאלפת, אמא. מרגש, ממש מרגש. גם המקום הזה של, אני קוראת לנו, אנשי הטיפול, האימון, אנשי מלאכי האור, אנחנו שליחים. בעצם אנשים שמגיעים אלינו, מגיעים, זאת זכות שלנו שהם מגיעים. כי אנחנו מאפשרות איזשהו מקום לצמוח, לא רק לעשות, לשנות למישהו את החיים, הרי אנחנו עושות את זה לא כי אני רוצה לשנות למישהו את החיים, אני מבינה שהתפקיד שלי במקום הזה, זה בעצם לפתוח את הצוהר, ואת עושה את אותו דבר עם כלים אחרים לגמרי. ומי שמגיע אלינו לא כי
אני אוהבת להרים לעצמי, אבל אני לא עושה את זה כאן בשבילי, אני עושה את זה כאן כי אני מכירה את סיגל, ויש כאן עוד נשים מדהימות שנמצאות ובטוחה שעושות את דברים דומים. המקום שכשאת מגיעה, את יודעת באיזשהו אופן שהגעת הביתה. אנשים שמגיעים אליי לקליניקה, ואני בטוחה שגם אלייך, הם מרגישים שאפשר רגע לנוח. יש מישהו שמחזיק ויהיה בסדר, ואם אני אתרגל את הכלים האלה, אני אוכל. יש לך כאן המון מילים נפלאות שכותבים לך. כן, תוכלי תודה. אחר כך להסתכל על זה, באמת. את מהפנטת, חברה יקרה שלי, גאה בך על ההתפתחות והעשייה. מיוחדת, יש לך הרבה מה לתת, אדם הוגן, חם לב, בעלת איכויות רבות. ענתי כותבת, הייתן נפלאות, קסם שתיכן, תודה רבה, איזה כיף ששתיכן התמסרתם. אני לא יודעת מי זאת מכללת תוצאות, אני רואה אותה פה, אבל אני לא יודעת מה שמה. סיגל, את מרתקת, פיזרת כאן הרבה קסם משלך, וקסם של ידע, התחברתי מאוד לתרגיל האבן והבלון מדהים, גם אני, שאלת השאלות הנכונות על מנת לדייק ולהתקדם, יש לך נוכחות ממגנטת, את עוברת מסך בצורה נפלאה, ואני רק אגלה לכם מאחורי הקלעים, שביום שישי היא ממש לא ידעה אם היא רוצה, היא ממש לא ידעה אם אני יכולה לעלות, אבל מה, על מה, איך? הזמן עבר ככה, ואני בטוחה שיכולנו לשבת עוד ולדבר. את אישה מרתקת. עוד את הרבה. אישה שהידע שלך, כמו דלי שנשפך שופע, ובא לי עם הידיים ככה לאסוף עוד ועוד ועוד ועוד, ואני בטוחה שהקשר בינינו רק התחיל ולא, יהיה לו עוד הרבה, יהיו לזה הרבה אדוות. אז כיף למי שהיה, ותודה למי שיצפה בנו בהקלטה. אנחנו נשים מתחת לכישורים של ההקלטה את הכישורים איך לפגוש את סיגל בפייסבוק, איך להגיע אליה לאינסטגרם, את הטלפון שלה אם היא תרצה, ואתם כאן, מי שבקהילה שלה מוזמן לשרשר הלאה ולהזמין למרחבים האלה. אחת על אחת, היום ככה נפל לי האסימון, זה לא רק אחת על אחת, זה אחת על אחת בשעה אחת. איזה יופי, סיגל, את זוהרת, נראית מהמם. תודה לרינת, וואו, וואו, ריגשתם ממש, תודה מהמם, לכם, כיף ותודה גדול גדול. תודה לאור שאתם מפיצים, וכן, הכל אפשרי, הכל אפשרי, רק תשאלו איך. רינת, אני מודה לך מאוד, באמת, כן, נכנסתי לפה עם פרפורי בטן, זה, זה פעם ראשונה שאני בפודקאסט, אבל נהניתי מכל רגע איתכם ממש, אז באמת תודה רבה רבה לכולכם, ותודה על המילים המחממות לב, אני מחזירה לכם באמת אור ואהבה. ו... פרפורי בטן, אני אומרת, הפרפרים האלה, אם אין לנו אותם, אז אנחנו אמורות או אמורים להתחיל לחפש משהו חדש לעשות. ההתרגשות הזאת, הדיוק הזה, היה מושלם. את נהדרת, כיף, גם ואני מה זה, את, איזה כיף. אני מה זה שמחה שבחרת, בחרת שכן. אז הקלטה עוד מעט תישלח אלייך ותעלה גם בקהילה שלי בפייסבוק, קהילת מחייכת לחיים, ואיפה שסיגל תבחר לעלות. גם יש לנו דף לפייסבוק של הפודקאסטים האלה, אני אעלה את זה שם ואזמין מי שירצה להצטרף. יש לנו שם פודקאסט מדהים עם ענת מנור שהתארחה בשבוע שעבר, ומי מכם, מי כן, שרוצה להתארח אצלנו, אז אפשר לפנות אליי בפרטי ואני יותר מאשמח. אז תודה רבה, היה לי עונג. להתראות. ביי.